בוקר טוב לכולם. היום נדבר בהרצאה על סיום יחסי עובד מעביד בתנאים מסוימים. כולנו יודעים שעובד מתפטר, שאנחנו מפטרים עובד, צריך לשלם לו פיצויי פיטורים. ולתת לו גם הודעה מוקדמת מספיק שהוא יוכל להתארגן. השאלה היא האם בכל מקרה, כשאני מעוניין לסיים את היחסי העבודה שלי עם העובד, האם בכל מקרה אני חייב לשלם לו פיצויי פיטורים? זאת שאלה שנדונה בפסיקה, בכל מקרה הפסיקה גם דנה בזה, כל מקרה לגופו, בוחנים את כל הנתונים. ואני רוצה גם לציין שההרצאה הזאת לא מהווה ייעוץ משפטי, היא גם לא מהווה תחליף לזה, ובכל מקרה למי שיש שאלה בעניין הזה, צריך לבדוק את המקרה לגופו. פיצויי פיטורים, אחרי שעובד מסיים לעבוד שנה רצופה, הוא זכאי לפיצויי פיטורים. אבל מה קורה במקרים מסוימים, בהם העובד לדוגמה, אחרי כמה שנים של עבודה, מחליט בעצמו להיעדר ממקום העבודה לכמה ימים. או לחילופין, המעביד, אתה רואה שהעובד עובד שעות מסוימות על דברים שלא קשורים לעבודה. גולש באינטרנט, עושה דברים אחרים, יושב בלא מעשה. האם במקרים כאלה אפשר לפטר את העובד ולא לשלם לו פיצויי פיטורים, או במקרים מסוימים גם לא לשלם לו הודעה מוקדמת? אז כמובן בדף שיש לפניכם, יש פה שני הסעיפים, שזה הסעיפים הרלוונטיים, באילו מקרים המעביד יש לו כוח, המקרים האלה, המעביד רשאי לעשות אותם, אבל בית הדין גם יפסוק בסופו של דבר. סעיפים 16 ו-17 לחוק, לא יהיה עובד זכאי לפיצויים, או יהיה זכאי לפיצויים חלקיים בלבד, הכל לפי העניין, אם פוטר בנסיבות שעל פי ההסכם הקיבוצי חל על המעביד, ובאין הסכם כזה, על פי ההסכם הקיבוצי החל. הסעיף הראשון מדבר, אם יש הסכם קיבוצי שנוגע לאותו עובד, ואם לפי ההסכם הזה, באילו נסיבות אפשר. אז חסרתי לכם, הבאתי פה את המקרים מההסכם הקיבוצי בתקנון התעשייה, באילו מקרים אני יכול לפטר עובד ולא לשלם לו פיצויי פיטורים. דרך אגב, לפעמים זה סכום קטן, אבל לפעמים זה סכום מאוד מאוד גדול, וצריך לחשוב האם באמת לעובד הזה מגיע. אז יש פה את הרשימה, עבירה פלילית חמורה, גניבה, מעילה, חבלה במהלך התקין של העבודה, אי שמירת סודיות, עבירת משמעת חמורה או גרימת נזק בזדון. זה חל על הרבה עובדים ששייכים, שתקנון התעשייה האווירית חל עליהם. עכשיו, מה קורה במקרה אחר, זה סעיף 17, פיטורים מכוח פסק דין. אני מעוניין, אין לי תקנון כזה, שזה להרבה אנשים שעובדים פה, שיושבים פה, שיש להם עובדים, אבל התקנון של התעשייה לא חל עליהם. ואני מעוניין לפטר עובד, לדוגמה, אם יש לי חברת ניקיון נניח, ויש לי עובד שבא, אני שולח אותו למקומות לנקות, והוא לא מנקה. הוא צריך להיות שם 8 שעות והוא לא עובד. הוא יושב ולא עובד. והוא עושה את זה כמה פעמים. האם אני צריך לפטר אותו? זה בסדר. אבל אם אני צריך לשלם לו גם פיצויי פיטורים, אז הסעיף הזה אומר, אנחנו חוזרים לסעיף, כי זה מה שבעצם עליו אנחנו מסתכלים, בענף העבודה שאין בו הסכם קיבוצי, רשאי בית הדין האזורי לקבוע שפיטוריו של עובד היו בנסיבות המצדיק פיטורים ללא פיצויים. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר שאני קודם כל צריך לשלם לו פיצויים, ואז אחר כך לפנות לבית הדין, לבקש רשות שיחזיר לי את הפיצויי פיטורים, ורק עד שיהיה פסק דין אני צריך לקבל את הכסף, התשובה היא לא. אני יכול לשלול, אבל אני צריך לדעת שאני לוקח סיכון. מה הסיכון? אם בית הדין יחליט, בסופו של דבר, אחרי תביעה של העובד, שהשלילה של הפיצויי פיטורים לא היה לכל בסיס, אני מסתכן בפיצויי הלנת פיצויי פיטורים. הלנת פיצויי פיטורים יכולים להגיע עד 20% בחודש מהסכום. כלומר, אם אני חייב לעובד 10,000 שקל פיצויי פיטורים, אני יכול לשלם לו בסוף השנה עוד 25,000 שקל רק עבור פיצויי ההלנה של פיצויי פיטורים, במידה ובית הדין יחליט שאני לא פעלתי נכון. בכל מקרה, אם יש באמת מחלוקת כנה ואמיתית, ככה קוראים לזה, בדבר הזכאות של העובד לקבל את הפיצויי הפיטורים האלה, אם יש מחלוקת כנה ואמיתית, אז בית הדין יגיד, הייתה מחלוקת כנה ואמיתית, ולמרות שעברו 2 או 3, אני לא מחייב בפיצויי הלנה, אבל צריך לזכור שמה שכן יהיה מוצמד זה ריבית והצמדה. ריבית והצמדה בכל מקרה כן יהיה מוצמדים לפיצויים. עכשיו תראו, בית הדין בכל מקרה, כשהוא בוחן את העניין הזה, הוא בוחן עוד כמה נסיבות. לדוגמה, המעמד של העובד, באיזה תפקיד הוא היה? האם היה לו תפקיד אמון? האם כמה שנים הוא עבד? מה הנסיבות שאני רוצה לשלול לו? האם זה גניבה?
האם זה התנהגות לא ראויה? אני רוצה לשאול אתכם, האם עובד שנמצא אצלי בעבודה כעוס וממורמר, צעקני, נגיד יש לי משרד לסוכני נסיעות, ויש לי סוכן נסיעות שהוא עובד אצלי, והוא ממורמר, והוא צועק על כל הלקוחות, והוא לא נעים. לפטר אותו אני יכול? כן. התשובה היא שכן. לשלול לו פיצויי פיטורים? לא. זה שאלה. זה שאלה. וזאת תהיה התשובה כמעט ברוב המקרים שאנחנו נרצה לשלול, אנחנו נבחן את כל הנתונים. והסיבה היא שבית הדין רואה בפיטורים כשלעצמם עונש. הוא אומר, רגע, ממילא פיטרת אותו, אז הענשת אותו. ואם הענשת אותו, אז לא תמיד אני אשלול את פיצויי הפיטורים במלואם. לפעמים גם אני אשלול חלק מפיצויי הפיטורים. אני אתן לו 20% פיצויי פיטורים, או אולי אני אתן לו את כל פיצויי הפיטורים, ואני אחליט שהפיטורים עצמם היו עונש. כמובן שעל נטל הראייה זה מי צריך לשכנע את בית הדין שהשלילת פיצויי פיטורים היו בצדק, זה המעביד. העובד יושב ואני צריך לשכנע, ואם לא הצלחתי לשכנע את בית הדין, אז הברירת מחדל שהעובד זכאי. כלומר, המעביד צריך לשכנע את בית הדין שהעובד הזה באמת פוטר בנסיבות שלא מצדיקות פיצויי פיטורים. אוקיי, עכשיו, אם אני רוצה לשלול לעובד הזה גם זכויות נוספות, אני אומר, תשמע, הוא היה ממש על הפנים, אני גם לא רוצה לשלם לו הבראה וחופשה, אני יכול? אני רוצה לשלול לו גם דברים אחרים, הוא התנהג באמת בחוצפה, הוא עבר על עבירות משמעת חמורות. אני רוצה גם לא לשלם לו פיצויי הבראה, שצריך דמי הבראה, חופשה, הוא זכאי לעוד 6,000 שקלים כאלה, האם אני יכול לשלול לו את זה? לא. התשובה היא שלא חד משמעית, כי זה זכויות שמגיעות לו מכוח חוק קוגנטי, כלומר שלא ניתן להתנות עליו, וזה זכויות שכר, ואת זה אני לא יכול לשלול. דרך אגב, גם פיצויי פיטורים באופן כללי אפשר לשלול, אבל בגלל שיש את הסעיפים האלה בחוק, המחוקק נתן לנו כוח למעביד להשתמש בסעיפים האלה, כמובן בשיקול דעת זהיר. מה במקרה של גניבה? גניבה. עובד, היינו במקרה, המשרד שלי ייצג במסגרת החברה שאנחנו מייצגים, עובדת שבסופר הייתה פותחת מוצרים, הייתה שם קופאית, ושותה ואוכלת בסופר כאילו זה המקרר הפרטי שלה בבית. שזה במילים אחרות, גניבה. היא לוקחת מוצרים, אוכלת והיא לא משלמת. גניבה, אמנם בנסיבות אחרות, היא לא לוקחת זה מחביאה בכיס, אבל היא אוכלת ופותחת שקית של כפיות חד פעמיות, שנמצאות על המדף, גם לוקחת לכפית. מה אתם חושבים במקרה כזה? במקרה כזה זה לא תקין, זה דבר שהוא לא תקין והוא עבירת משמעת חמורה, אבל במקרה הזה פסק בית הדין שלמרות שהזהרנו את העובד הזאת פעמיים עם מכתבים, כתבנו לה, את לוקחת מוצרים ללא רשות, אנחנו רואים את זה בחומרה רבה, שכן אנחנו גם לא יכולים לדעת מה הכמות שאת עושה את זה. אנחנו אין לנו איזשהו 4 שוטרים ומצלמים כל הזמן, אנחנו לא יודעים. ולכן, שתפסנו אותך פעמיים, זה יכול להיות 30 פעמים. זה יכול להיות נזקים כספיים. למרות זאת, בית הדין פסק, הוא אמר שבמסגרת הזאת, שהצלחנו להוכיח רק 2 מוצרים, זה לא מהווה עילה כדי לשלול פיצויי פיטורים. במקרה אחר, שזה גם פסק דין שאנחנו הצגנו, עובד שתפסנו אותו, מעביר שהחברה בעצם תפסה אותו, מוציא שקיות זבל עם מלא מוצרים ושם באוטו. עובד בסניף. ושם אותו באוטו ותפסו אותו וניסינו להוכיח, דרך אגב שזה גם דבר לא פשוט, כי אם זה חד פעמי, והאם הפיצורים של עצמם, הוא עבד שאצלנו בערך 5-6 שנים, הוא עבד בחברה שאני מייצג, שימו לב לציטוט, שללו לו גם את פיצויי הפיטורים, זה בעצם בפסקה האחרונה, בית הדין פסק משלדעתנו מוצדק לשלול שלילה מוחלטת, כלומר לא שללו חלקית, שלילה מוחלטת את זכאותו של התובע לפיצויי פיטורים, הרי שהשלילה תמורת הודעה מוקדמת מתיישבת גם עם חוק הודעה מוקדמת, גם הודעה מוקדמת לא שילמו לו, גם פיצויי פיטורים, זה מעשה מאוד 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 חמור. דבר אחרון שנדבר עליו זה חופשה. שעובד יוצא לחופשה על דעת עצמו, יוצא לשבועיים 3 של חופשה ואומר אני לא אבקש רשות. במקרה והמעביד, זה גם בית הדין פסק, אבל תראו, הכל מאוד מאוד עדין, אבל במקרה הזה גם בית הדין פסק שעובד שיוצא ללא חופשה ואתה הזהרת אותו שהחופשה ללא תשלום ושיחזור באופן מיידי, ואם הוא לא חוזר, כשהוא יחזור אתה לא תקבל אותו חזרה לעבודה כי כבר מצאת מישהו אחר במקומו, גם זה נכלל בתקף ושואלים את פיצויי הפיטורים. ומשפט אחרון, הדבר הכי חשוב, שזה כן יכול להיות איזשהו בגדר אולי טיפ קטן לכל מי שמעסיק עובד. אחד זה לעשות הסכמים ולהגדיר כל מיני דברים בהסכמים, כי זה מאוד מאוד חשוב. הדבר השני זה כל דבר לתעד.
לתעד ולהגיב. עובד שעושה משהו, לא להגיד לו אחר כך, תשמע, כבר היו כמה פעמים שהתעלמתי. לכתוב. ביום זה וזה, פעלת שלא כדין הנהלים וכתקנון החברה, אבקש את התייחסותך לעניין הזה, אני נותן לך עוד זמן להתארגן, ותחזור לעבודה, ונשמח לעמוד לשירותך. מי שצריך ייעוץ בעניינים האלה מוזמן לפנות אלינו. בוקר טוב.